אנחנו ניגשים כרגע לבצע משימה של פינוי של תחנות דלק שפועלות ללא רישיון, בניגוד לחוק. הסכנות שיש בהפעלה של תחנות דלק, א', בטיחותי, מדובר פה בשימוש בחומרים דליקים, ללא פיקוח, ללא כל מנגנוני בטיחות שנהוגים בתחנות דלק רגילות, ולכן הפעלה שכזאת היא מסכנת בראש ובראשונה את האזרח, שבא ומשתמש וצורך דלק, שהוא אינו יודע שכלל מדובר במקום לא בטיחותי ומסוכן לשימוש, וכך הוא בעצם מסכן את עצמו, ומי שמפעיל מסכן את האזרח.